ברוכים הבאים לפודקאסט רואות בעיניים. שלום לכם, אנחנו היום מארחים אורחת מדהימה, מאוד רוחנית. מישהי שבאמת באמת, אני כל כך מתרגשת שאיתנו כאן. יש לה כל כך הרבה תפקידים, ומבחינתי זאת אישה של זכויות. דוקטור זוהרה כהן, שהיא באמת מומחית בכל מה שמגיע לכם. היא תציג את עצמה, לפני שהיא מציגה את עצמה, את כל התפקידים המדהימים, כל הדברים המטורפים שהיא עשתה, שאני תמיד אחרי פגישה הייתה רוצה גם לעשות משהו כזה דומה, משמעותי. יוליה תגיד כמה מילים, ונמשיך. בבקשה, תירשמו לערוץ שלנו, רואות בעיניים, ותפיצו, אנחנו נמצאים ביוטיוב, באפל פודקאסטים ובספוטיפיי, בבקשה. זוהרה כהן, בבקשה, מיד. תודה רבה, איזה בוקר מבורך, תודה על העיניים הטובות, מעריכה מאוד את הזכות להיות פה ואת ההזדמנות. אני גרונטולוגית מומחית לאזרחים ותיקים, לתחום הזקנה, שאני חושבת שזה תחום העתיד של כולנו, אמן שנזכה. אמן. ואני רוצה לספר לכם על הזכויות שמגיעות לכם מכלל משרדי הממשלה, כשיש שינוי וירידה, בין אם זה לקות ראייה, עיוורון, או ירידה בתפקוד כתוצאה מבעיה בראייה. ומה שחשוב להגיד, שזוהרה, כמו ששמעתם, מומחית לאזרחים ותיקים, אבל מה אנחנו יודעים, ותמיד תמיד זוכרים, שאזרחים ותיקים הם כמו ילדים קטנים, וילדים קטנים כמו אזרחים ותיקים, וזה לא באמת רק שמועה, זה אמיתי גם אפילו בטיפולים הרפואיים, בתגובות על טיפולים הרפואיים, בתגובות על התערבויות כירורגיות, במיוחד בעיניים, ולכן יש הרבה קווים דומים, ואפשר ללמוד המון מאזרחים ותיקים, ולעשות סוג של אקסטרפולציה לילדים, לפני שאנחנו נתחיל לדבר דברים מאוד רציניים וחשובים, שכולם ידעו ויזכרו וידעו להשתמש. בכל זאת, אני רוצה להגיד שיש לנו פה אימא ל5 ילדים, כן, נכון? נכון, שיהיו זה בריאים. חשוב, שיהיו בריאים, אבל גם כן, אנחנו תמיד מדגישות את זה, שבמקביל לכל ההפעלה של הבית, הצלחת להפעיל עוד דברים, אני רוצה קצת רקע, בבקשה. את התארים שלך, את הניסיון שלך, מה הקמת, מה עשית, חשוב. אז סיימתי דוקטורט בתחום של חברה ובריאות, ובעצם השליחות הציבורית שלי זה בהקמת תוכנית ארצית שקוראים לה יחידות סגולה, ב-22 בתי חולים. אני ניהלתי את תחום הבריאות במשרד לשוויון חברתי, והקמתי תוכנית ב-22 בתי חולים עם 500 מתנדבים, אזרחים ותיקים שניגשים למיטת החולה ואומרים לו מה הזכויות שמגיעות לו מהמדינה. אני זכיתי להפיק חוברת שנקראת זכויות שוות זהב, היא מופיעה באינטרנט, אפשר לראות אותה, היא בכל השפות נגישה בשביל שתדעו מי השחקנים המרכזיים שיכולים לעזור לכם כשיש שינוי במצב הרפואי או התפקודי. מאוד חשוב, דבר ממש חשוב, והיום את יצאת דרך עצמאית, נכון? התחדשתי. יפה, ואנחנו רק כולנו זכינו בזה. אני אישית הכרתי אותך כשהתחלת דרך עצמאית, בדיוק גם כן היית בתהליך לסיים את הדוקטורט, נכון? נכון. ובמה את מתמקדת היום? אז היום התחדשתי והקמתי את זהב לחיים. זהב לחיים זה ראשי תיבות של זכויות, התנדבות ובריאות. והמומחיות שלי זה קידום זכויות מכלל משרדי הממשלה, ביטוח לאומי, קופות חולים, ביטוחים סיעודיים, ביטוחים פרטיים, כל מה שמגיע לאדם מאיזשהו מקום, ובנוסף אני מאוד מקדמת את כל התחום של החוסן, עוצמה, אני מאוד מאמינה בכוח של אזרחים ותיקים, ובתכנון תקופת החיים החדשה, ושם אני מקימה היום שגרירי בריאות ברשויות מקומיות, מכשירה, מלמדת, ובעצם מעצימה את האזרח הוותיק גם להתנדבות, גם לעשייה וגם לתוחלת חיים בריאים יותר. תוך כדי שיחה הופיע לי רעיון לפרויקט. אני חושבת שאולי זה משהו שאפשר לדבר עליו אחר כך. על מבוגרים שיש להם לקויות ראייה, מכל מיני מקורות, שמתנדבים במקומות של ילדים לקויי ראייה. האם זה קיים בכלל? זה באמת משהו שאני לא יודעת. הרגע חשבתי על זה. קודם כל זה רעיון מקסים, ואני יכולה להגיד שגם אפילו מתנדב שיהיה אצלך במרפאה, זה משהו שיכול להיות ווין ווין לכולם.
וזה לדעתי, אני עוד מעט אדבר על העמותות שקיימות היום ומסייעות גם לאזרחים ותיקים וגם לילדים, ושם אפשר לפנות, וזה רעיון מקסים לשיתוף פעולה. אני חושבת שאזרח ותיק מתנדב, שיבוא וינגיש למשפחה, איזה זכויות מגיעות, גם לילד קטן, שאיתרתם שיש לו איזושהי בעיה, זה הצלחה לכולם. אני גם חושבת שזה כמו דוגמה אישית, לראות שאפשר לחיות עם הלקות, להזדקן בכבוד, וליהנות מהחיים. נכון, ולחיות בריאים יותר. יפה. כי התנדבות, זה הדוקטורט, התנדבות משפיעה מאוד על איכות חיים בריאה. וואו, כן. עכשיו ככה. אז אנחנו נתמקד על הנושא כי אפשר לקחת את השיחה לכל הזכויות וכל הענפים, אבל אנחנו ננסה להתמקד על מה שבאמת באמת מעניין אותנו, ואני חושבת שאתה הרבה אנשים מעניין. אנחנו בעצם חיפשנו את האורחת הנכונה, ואז אמרתי לי, יוליה, וואו, יש לי את זוהר, למה אני צריכה לחפש? למרות שעוד פעם, התחום שלך הוא מבוגרים, אבל זה בעצם אותם הזכויות, אותם הדברים שאנשים פשוט לא מכירים. אנחנו פוגשים בן אדם שמבינים שהראייה שלו, אצל מבוגרים בעיקר מדרדרת מכל מיני מחלות שלפעמים בלתי הפיכות, אנחנו לא מדברים על קטרקט, שעדיין זו סיבה מובילה בעולם לירידה בראייה, אבל בזה ניתן לטפל, שזה מדהים. היה לנו פרק כזה גם כן, אנחנו מדברים... בתנאי שמגלים את זה בזמן גם. וגם בתנאי שנמצאים במדינה מטפלת, בעולם השלישי עדיין לא מטפלים בזה בזמן, אבל אנחנו מדברים על מחלות ריטינליות, כלומר של רשתית, ניוון ריטינלי של מבוגרים, וכל מיני גלאוקומה שיכולה לגרום לנזק בלתי הפיך, שבן אדם מתעבר. אז בן אדם מבוגר מתעבר, או שילד שנולד עם מחלה גנטית, בעיה ברשתית, שהוא לא רואה טוב, זה בעצם אותה קטגוריה של אנשים, שהם צריכים להתאים את עצמם לעולם, והמשפחה מקבלת בשורה, ועכשיו היא צריכה לפנות לאנשהו, אם מבוגר בדרך כלל נמצא מישהו, לרוב, ועם ילד כמובן נמצאת גם כן משפחה, ואנחנו צריכים, הם יושבים בחדר של מאבחנים, ושואלים שאלות, והייתי צריכה ללמוד איך אני עונה לשאלות האלה, והכל מאוד מאוד מבולגן, וכמו שיוליה אמרה, רק בזכות שאני מכירה אנשים כאלה ואחרים, אני מרימה טלפונים, אני מבקשת עזרה, שיפנו לי ילד יותר מוקדם, מכל מיני עמותות, בלגן, והמשפחה לא יודעת למי לפנות, ממה מתחילים? אז קודם כל שאלה מדהימה, ומעבר לזה, מאיפה מתחילים, זה למה לא אמרו לי. כן. כי באמת אנחנו פוגשים הרבה מאוד אנשים שאומרים, רגע, למה אני צריך לבקש, למה לא באים אליי? אז זו שאלה נהדרת, ובאמת יש היום במדינה בכלל ריבוי שחקנים. זה כמו מגרש כדורגל. ואני מאוד מאוד אוהבת את הדימוי הזה, כי זה גם סוג של מבוך, וגם סוג של המון המון שחקנים שנמצאים על המגרש, ושחקן א' לא מדבר עם שחקן ב', ופשוט הכדור נופל בין הכיסאות, ואנחנו פה, כי אנחנו חשוב לנו שיגידו לנו, ושיגידו לנו איזה משרדי ממשלה יש, איזה שחקנים, ואני רוצה גם לגלות לכם גילוי מאוד חשוב, מעבר למדינה, שזה משרדים ממשלתיים, גם הרשות המקומית, יש לה תפקיד מאוד מאוד חשוב בעניין הזה. אנחנו לא יודעים שיש כוח מאוד גדול ל-106, לעשות ביקור בית של עובדת סוציאלית בבית. מגיע, אנחנו תכף נדבר על מה מגיע, אבל מאוד מאוד חשוב לי לדבר על האיתור. וכשמגיעים אלייך כבר, זה כבר ההתחלה. כי הם כבר נמצאים אצלך ונמצאים בידיים טובות. אני מדברת עוד הרבה לפני. אנשים לא יודעים עליכם. ואנשים גם בגיל השלישי, בטח אצל ילדים שמאוד קשה האיתור, אני מאוד רוצה לדבר רגע על האיתור, כי האיתור גם אצל ילד קטן, מאוד קשה, איך אני יודע שהוא לא רואה? וואי, כמה מקרים יש לנו כאלה, ממש מלא מקרים. אנחנו עשינו את העניין של הרפואה המונעת, להיבדק גיל שנה 3 ו-6, שכל הורה יביא את אותו ילד בגיל שנה 3 ו-6, כי יש דברים שמשתנים, ורק בדיקה עם הרחבת אישונים, שזו בדיקה אובייקטיבית, שאנחנו נדע בדיוק מה יש לילד, וההורה לא צריך לדעת, הוא פשוט צריך להביא את הילד, אנחנו נדע לטפל. אבל עדיין פגשנו לפני שבוע ילד במודיעין עם מספר מאוד גבוה בגיל 6.5, בעיר שעשינו הכי הרבה מודעות. פשוט התפספס במערכת, שבדיקות סקר של טיפת חלב הוא כנראה התפספס שם. בדיקת סקר של גן עם המכונות האוטומטיות התפספס שזה בגיל 5. לא ברור איך. ובגיל 6 הוא התפספס בבדיקת סקר של הבית ספר.
לא התפספס, זה בדיקת סקר של בית ספר גילו. סליחה, בגיל 6 הוא התגלה סוף סוף, כשזה משהו מולד מגיל קטן. וואו, אז קודם כל, יש פה עניין קצת שגם הילד לא שיתף לפעמים. יש לפעמים שהילד אומר, אני לא רואה. לא יכול. זה שנולד עם הבעיה, הוא לא יכול להגיד, ככה הוא נולד. נכון, הוא לא יודע לאתר. הוא לא יודע שמשהו השתנה. ואני רוצה גם להגיד לכם שבאזרחים ותיקים, אני מדמה את זה רגע לאזרחים ותיקים, שאזרח ותיק אומר, לא, אני לא אגיד שקשה לי לראות. לא, אני לא אספר שיש לי בעיה בראייה. וזו נקודה מאוד חשובה, ופה אני רוצה לספר על אמא שלי, שתזכה לחיים בריאים, טובים, אמן. לאריכות חיים, ואמא שלי סיפרה, היא אמרה לי, זוהר, יש לי בעיה בראייה, ולקחתי תור אצל רופא רגיל במכבי, עשינו לה תור, וישר אמרו, יש לך בעיה, את לא רואה בעין שמאל לגמרי, ועברנו איזשהו תהליך, שחשוב לי גם לספר, כי יש לכם אפשרות גם ללכת דרך הרפואה הרגילה, וגם יש לכם, במידה ויש לכם ביטוחים פרטיים, אתם יכולים ללכת גם באופן פרטי. אמא שלי נותחה לפני שבועיים, ניתוח קטרק עבה מאוד, שבגלל שהגיל שלה אמרו שזה חייב להיות בבית חולים, והקופה הוציאה התחייבות, לא הייתה שום בעיה. אבל מי שליווה זה היה רופא פרטי, ופה אני אומרת שגם אצלכם במרפאה לפעמים יש זכאות ללכת לבדוק, יש זכאות אם יש לנו ביטוח בריאות פרטי, לקבל גם החזר על המרפאה שלכם. זה לא צריך להטריד אנשים מאוד מפחדים. זה נורא מטריד אנשים. הם גם לא יודעים. אבל מגיע להם. גם לא יודעים שיש להם ביטוחים, את יודעת? כן, נכון. זה מתגלה, זה כבר נושא אחר. זה נושא אחר. אז אחד זה הגילוי. כי הרבה אנשים, אזרחים ותיקים אומרים, אין לי בעיה, הכל בסדר, ובמקום לבוא ולהגיד, רגע, אני מבין שיש שינוי במצב, אני צריך לטפל בזה, ויש היום, כי אנחנו היום, אחד מהדברים שאנחנו רואים, שאנשים חיים קרוב ל-40 שנה בגיל השלישי. בממוצע היום זה 87, בממוצע. זאת אומרת, כדאי לדאוג, ולא להגיד, לא נורא, זה ייפטר, זה יעבור, תדאגו, תטפלו, כי יש היום מערכות בריאות נהדרות בישראל, שנותנות מענה מעולה, צריך לאתר. אז קודם כל זה האיתור. מה זה פסיכולוגיה כזאת אצל מבוגרים? זה מה שמעניין אותי, גם מכשיר שמיעה הם לא שמים. זה נקרא תפיסת זקנה, view of aging. אחת מהבעיות האתגריות וגדולות שאומר, אני לא זקן. הוא זקן, אבל אני לא זקן. זה רק מישהו אחר. אז אני אומרת, זכיתם בגיל. אנחנו יושבות פה בשולחן, מתפללות שנזכה להגיע לגיל הזה, לגמרי. אז אני אומרת, יש לכם, זכיתם לגיל הזה, קיבלתם הרבה מתנות נהדרות, תדאגו לבריאות שלכם. כי לדאוג לבריאות ולרפואה, אף אחד לא ידאג. אז אחרי שעשינו את האיתור הזה, ואנחנו יודעים שכבר יש איזושהי בעיה, אנחנו מטפלים בבעיה. בעניין של הטיפול בבעיה, יש לנו כמה אפיקים, בין אם זה המערכת הבריאות הקיימת, שזה קופת חולים, שבקופת חולים יש לכם סל מאוד גדול, זה נקרא סל הבריאות. סל הבריאות בעצם מאפשר לאנשים לקבל סיוע, לפי איזה ביטוח שהם קנו מהקופה. יש היום 4 קופות גדולות, כללית, מכבי, מאוחדת ולאומית, כאשר כל קופה אפשרה לעצמה לעשות ביטוחים נוספים. אני אתן דוגמה על כללית כי היא הכי גדולה. כללית, מושלם זה ביטוח שמשלמים עליו, סיעודי זה ביטוח שמשלמים עליו, ופלטיניום. מכבי, זהב, סיעודי שלי. אם יש לנו את הביטוחים, את 4 הביטוחים, אם יש לנו רק סל בריאות, שזה הכללית, יש סל בריאות שכל שנה ושנה רבים איזה תרופות ייכנסו לסל, נכון, כי זה מחייב את כל הקופות. זה רק אם יש לי כללית, לא קניתי שום ביטוח. אז יש לי סל שלם של הטבות שמגיעות לי, אבל הן מגיעות לי שווה בשווה עם כל הקופות. הבדיקות, ראייה, הכל נמצא שם. יש בעיה קטנה. שהיא, תיאורטית זה נשמע מאוד מאוד טוב, אני קוטעת אותך פה, כי זה חשוב, זה חשוב, בעיה שסל קיים, אבל בהרבה מקרים, גם לפחות אם אנחנו נוקים את הנישה שלנו, חסר מטפלים. אנשים גם לא יודעים למי לפנות, גם אותם הרופאים לפעמים שמקבלים את המטופל, הם בבעיה, אם זה לא איזה משהו טריוויאלי, בבעיה רצינית כמו לקות ראייה, הם לא יודעים לאן לשלוח מטופל. אז רגע, אנחנו קודם כל בהנגשה, כי אנחנו רוצים לאתר. אז היום רופא עיניים
יש בלי בעיה, אפשר לאתר, חשוב מאוד לבחור רופא טוב. אתם חייבים להיות בידיים טובות, איך אנשים אמורים לדעת? איך אנשים אמורים לדעת? אחד, אפשר ללכת לשניים, אפשר לראות את התהליך שבו עוברים, צריך להיות תהליך יחסית שהוא נעים, שהוא מקצועי, כי כמו שדיברנו, את אמרת לי, יש מישהו שבכלל לא, הוא היה אצל רופא עיניים ולא איתרו את הבעיה. זאת אומרת, אנחנו באמת צריכים לדעת, ללכת לרופא שהוא טוב, אם אנחנו רואים שהוא מזלזל בבדיקה, ללכת לעוד רופא, מגיע לנו, הכל בסדר. אם יש לנו בעיה, ואתם מרגישים שיש בעיה, לטפל בה. וגם פה, אם אתם מרגישים שיש בעיה לנכד, לא נעים לכם להגיד לאחד מהילדים, חשוב מאוד לאתר את זה, כי אני חושבת שבסבא וסבתא אתם מרגישים דברים שהורים לא תמיד מרגישים ויודעים. איך לגרום לאנשים להקשיב לסבא וסבתא? זה מאוד חשוב. אז אני מאוד בעד, כי יש להם אמירה אחרת, ואמירה עם הרבה מאוד ניסיון. לפעמים מעצבנת. אנחנו פה רק במילים טובות ובעיניים טובות. אז עכשיו, בעצם, אחרי שאיתרנו ובדקנו, יש, שתדעו, מגיע לקבל למי שיש את הביטוח הרביעי, שזה פלטיניום, או שלי, או את כל הביטוחים, 4 ביטוחים, מגיע לו לקבל משקפיים. סיוע ברכישת משקפיים. לכל הגילאים? לכל הגילאים. מה את אומרת? כן? אנחנו חשבנו רק עד גיל 8. אז למי שיש פלטיניום, זאת אומרת, לא למי שיש כללית. אמרתי כללית, מושלם, הסיעודי לא רלוונטי כרגע, אבל פלטיניום, או שלי. זאת אומרת, יש אפשרות לקבל עזרה בקניית משקפיים כתוצאה, ולכל משקפיים, גם למישהו יש קצת שינוי בראייה, הכל בסדר, מגיע לו לקבל. לילדים יש חנויות מסודרות, ויש השתתפות. וזה פעם בשנה מגיע להם. נכון. אוקיי, אז אפשר להחליט, אפשר גם משקפי שמש, אפשר לעשות משקפי שמש, אפשר הכל. לא, זה שזה מגיע פעם בשנה אנחנו יודעים, שזה מגיע לכל הגילאים, זה חדש לי. אני יודעת שזה לכל הגילאים, אנחנו גם נבדוק בתוך הקופה, אבל לדעתי מגיע לקבל סיוע, ותכף אנחנו גם נדבר, כי עניין של זכאות, כמו שאת אומרת, הוא מאוד מאוד אישי. בסוף, אנחנו כדי לקבל את ההטבות שמגיעות לנו, מכלל משרדי הממשלה, אנחנו חייבים לבנות תיק רפואי טוב. בתיק הרפואי, מאוד מאוד חשוב לדעת מה הבעיה. אחד, רופאים מדברים במחלות, באירועים רפואיים. הרבה פעמים לא מציינים איך זה משפיע על התפקוד. אצל מבוגרים, אנחנו יודעים להגיד שבגלל שמבוגרים מכירים את הבית שלהם, ומכירים איך להתנהל, ויש להם עכשיו לקות ראייה, אז זה מאוד מאוד מטשטש, כי הוא אומר, אני מכיר, בואי, אני יודע איפה הדברים, אני מכיר, מאוד קשה לאתר את הדבר הזה, אבל ברגע שהוא כבר אמר שיש לקות, אז המדינה, איזה רמה של לקות, באה ואומרת, רגע, איך זה משפיע? אם זה עכשיו משפיע עליך ביום יום, שאתה לא תצא מהבית, ואתה תישאר בבית, וזה משפיע עליך, כי זה יוצר אי שיווי משקל, ואי שיווי משקל יכול ליצור סחרחורות ונפילות, חס וחלילה שאנחנו מאוד נזהרים מנפילות בגיל השלישי. בטח. אז זה יוצר איזשהו שינוי בתפקוד. אצל ילדים, לדוגמה, זה מאוד אחרת ממבוגרים, כי הם באמת, הם הרבה פעמים מסתירים את זה, כי הם לא שמסתירים, הם לא יודעים. הם לא יודעים, נכון, הם גם לא יודעים שיש איזושהי לקות, נכון, אני מסכימה מאוד, וגם קשה מאוד לאתר, כי הילדים לא יודעים, כי ההורים לא יודעים שיש בעיה, כי אף אחד לא אומר, תקשיבו, בגנו ככה, או ש... אז אצל מבוגרים אנחנו אומרים, איך לבנות התיק הרפואי, וגם אצל הילדים. כדי לקבל זכאות, אתם גם יכולים לראות כל מה שאני אומרת, מרוכז בצורה מאוד מאוד מסודרת, באתר מסודר שנקרא כל זכות, בראייה, אני אשלח לכם את הקישור, בראייה ועיוורון. כל זכות? לקות, ראייה ועיוורון. תכף נדבר גם על העמותות שמסייעות. אבל בעצם בניית תיק רפואי יכול להיות מורכב אחד מביקור אצל רופא מומחה, כמוך לדוגמה, וגם מרופא משפחה, כי זה לא רק עכשיו על לקות ראייה, זה משפיע על עוד כל מיני אירועים שמשפיעים על האדם. בזקנה יש רופא מומחה שקוראים לו גריאטר. גריאטר הוא רופא מומחה לכלל האירועים שקיימים בגיל השלישי.
הגיל השלישי לא דיברנו מה הגיל הזה. כן, מתי הוא מתחיל? אני כבר בגיל, יוליה בגיל, אנחנו מרגישות כן. אתם יכולות לחכות בסבלנות, יקרות, יש לכם עוד הרבה זמן. אז הגיל השלישי היום זה 63 לנשים ו67 לגברים, זה עולה בהדרגה לנשים לגיל 65, וזה אומר, זה לא כל מי שמקבל פנסיה הוא אזרח ותיק, כי יש אנשים שפורשים לפנסיה גם בגיל מוקדם. זה הגיל שמבחינת המדינה הדברים משתנים, הזכויות שלך משתנות, אתה עובר בין שני חלקים בביטוח לאומי, ואני אתן דוגמה, למשל בירידה בראייה זה יכול להיות לקות בנכות. אוקיי. ושירותים מיוחדים, זה שני דברים. יש נכות, אחוזי נכות, ויש שירותים מיוחדים, שזה תוספת לאנשים שמתקשים בניידות. וזה לא בהכרח מחייב נקודות נכות, נכון? נכות. זכויות? נכות, אוקיי. זה כן. אז נכות, כדי לקבל נכות, אתה צריך שיהיה לך 90%. אוקיי. נכות. וזה בנייה, ואז זה נותן לך גם סל של הטבות, של פטור ממס הכנסה, ועוד המון הטבות אחרות. אבל יש לך נכות ויש לך שירותים מיוחדים. מה זה השירותים המיוחדים? זה מושפע כתוצאה מניידות. כי בבעיה בראייה, אתה כבר לא יכול להיות נייד, כמו שהיית. זה יכול להיות בראייה, וזה גם יכול להיות לצערי באובדן של רגל או יד או איבר אחר בגוף, אבל בסוף אתה לא נייד. ואז זה יכול להקנות לך גם תו נכה ממשרד התחבורה. אז יש פה כבר כמה משרדים וזה לא אותו דבר, אוקיי. זה ועוד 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 ועוד, זאת אומרת, הדברים מאוד מאוד מתחברים, אבל הם מתחברים לתיק הרפואי שאותו אנחנו בונים. ובעצם, כשיש לנו תיק רפואי נכון וטוב, שמסביר איך הנכות משפיעה עלינו על היום-יום, שמה יכולים לקבל הרבה מאוד זכויות. אני אתן עוד דוגמה שנקראת השגחה. אז רגע, אנשים פונים, הם נכנסים לאתר הזה, איך הם מתחילים? איך הם מתחילים? יופי. רגע, שנייה. אז קודם כל, איך מתחילים? כי אני מעולה. כל כך הרבה שאלות יש, אני רוצה תכלס. איך מתחילים? אבל לפני איך שמתחילים ולמי פונים. בסדר? אני רוצה רגע להגיד, שיש היום הרבה מאוד אביזרים חדשים, שמנגישים, יש היום הרבה אנשים שאומרים לי, תקשיבי, אני מאוד מאוד אוהב לקרוא, ואני לא יכול לקרוא. עכשיו, כמו שילד קטן לא קורא, כי הוא לא יודע את האלף בית, והוא לא יודע לקרוא מראש, הוא לא יודע לקרוא, אז משמיעים לו, מקריאים לו. אז היום יש את אתר עברית, כל הספרים מקוונים, יש את הספרייה ללקויות ראייה, שיש שם ספרים מקוונים, אתה יכול לשמוע את כל הספר, בקלות בלי בעיה, אוקיי? זה מתנה נהדרת. שאלה. מאוד חשוב שאנשים יהיו, לא בתקשורת של חדשות, אבל שיהיו מחוברים. כי אם אדם יהיה בבית, גם בגיל זקנה, בגיל צעיר הוא לא, כי יש מישהו הורה מבוגר, אבל בגיל זקנה, בגיל המבוגר, אנשים לבד. לא, גם יכול להיות מתבגר לבד בבית, והוא לקוי ראייה. נכון, אבל יש מישהו בבית. לא תמיד. מתבגרים, כל מיני, אבל שאלה שנייה לגבי ספרייה, אולי את לא יודעת, פתאום חשבתי, יש ספרים שם גם בערבית, ברוסית, בכל מיני שפות שאת לא יודעת, סתם, אנחנו נברר. אנחנו נברר, זו שאלה טובה מאוד. יש לנו ילדים, מגזר בדואי למשל, עם ראייה לקויה, והשאלה אם יש להם אותה ספרייה. אז קודם כל, המרכז לעיוור בישראל, זה עמותה שאני מאוד ממליצה, יש להם את הספרייה, אני מאוד ממליצה לפנות לספרייה, ובלי הספרייה, יש היום את אתר עברית, עושים עליו מנוי, לא קרה כלום, שלמים כמה שקלים בחודש, ואתה יכול כל ספר שיצא, לשמוע אותו. למה זה חשוב? זה חשוב שאנשים ידעו, עכשיו כמו שהורה מספר לילד שלו את הסיפור, ככה האתרים האלה לאזרחים ותיקים. זה גם אחלה לדיסלקציה דרך אגב, זה גם לילדים זה לא מפריע, היום כולנו שומעים, אנחנו יושבים פה בפודקאסט, כי אנשים שומעים במהלך נסיעה, לנו זה מאוד מאוד חשוב, ולאנשים עם לקויות ראייה, שלפעמים לא יוצאים לשמוע. השמיעה לא נפגעה, גם אם יש לו מכשיר שמיעה, הוא יכול לשמוע. שזה דבר זה, אבל אנחנו פה היום על ראייה, זה נושא אחר. עמותות. עכשיו, עמותות. אז איזה עמותות קיימות? מה שלי מאוד חשוב להגיד, שיש עמותות שעוזרות, כשיש לקות ראייה, מאוד עוזרות להיעזר ביום יום. אז פה אני רוצה לספר על עמותת לראות, שהיא עוזרת גם, יש להם מרפאה ניידת,
שמגיעה לאנשים שלא יכולים לצאת מהבית כתוצאה ממצב רפואי בעייתי, היא מגיעה הביתה ועושה בדיקת עיניים בבית. זה לא כמו במרפאה, אבל עדיין היא מנגישה את זה הביתה. אני רוצה לספר על עמותת מגדל אור. למה אני רוצה לספר על העמותה הזאת? העמותה הזאת מפעילה היום סל שיקום. מה זה סל שיקום? למה מגיע סל שיקום? כי בעצם בין אם זה ילד, עכשיו שנכנס לכיתה, ויש לו לקות ראייה, והוא צריך לדעת, יש גם סייעות שלפעמים מגיע לקבל סייעת. כן, צמודה. זה אנחנו מכירים. נכון. סוף סוף. בדיוק. והיא עוזרת לילד גם מבחינה חברתית וגם מבחינה לימודית, להיות בה. ככה גם מגיע לאנשים מבוגרים, מדברת על מתבגרים, מגיע להם לקבל סל שיקום, להגיע למקום עבודה, למצוא מקום עבודה, ממש סיוע, ולאזרחים ותיקים הם מאוד עוזרים בתוך הבית. אז זה נקודה מאוד מאוד משמעותית. לראות מגדל אור. אז אמרנו, לראות מגדל אור, המרכז לעיוור בישראל, ויש לנו גם את הספרייה המרכזית לעיוורים, ואופק לילדינו, זה משהו שממש ממש, זה עמותה מיוחדת לילדים, הם מתעסקים ממש בילדים, אז הם גם נותנים סיוע מיוחד, וכדאי לפנות, כדאי לפנות לעמותות, כי הרבה פעמים הם מאוד מקושרים למשרדי ממשלה. גם אם הם לא מקושרים למשרדי ממשלה, שיכולים לתת לנו סיוע, כמו שדיברנו, אני רגע אפרט על איזה שחקנים יש. אז דיברנו על ביטוח לאומי, ששם זה זכאות לקבלת נכות. דיברנו על שירותים מיוחדים, שזה מאפשר לבעיות של ניידות. דיברנו על משרד התחבורה לתו נכה. דיברנו על מס הכנסה, לרשות המיסים, אם מגיע פטור ממס למי שיש 90% בנכות. דיברנו על קופת חולים, שיש זכאות לפעמים לקבל כאיזה שהם ביטוחים ששילמנו, גם בסל הבריאות וגם מי שלא בסל הבריאות, לכולם יש סל הבריאות, אבל למי שקנה ביטוחים נוספים. עוד שחקן מאוד חשוב, זה הביטוחים הפרטיים שעשינו, ביטוחים רפואיים. ביטוחים סיעודיים לדוגמה, שאנשים עשו גם במסגרת הקופות, מאוד מאוד קשה להוכיח את זה, כי בסוף אנשים מבוגרים מסתדרים בבית, כי הם מכירים את הבית, זה לא קרה להם, נכון, זה לא קרה להם עוד קודם. אז שם צריך שיהיה מכלול של כמה דברים, שמשפיעים על האדם מבחינה תפקודית, כדי שהוא יקבל את הזכאות לביטוח סיעודי, ופה אני רוצה לדבר על דבר מאוד חשוב, אנחנו צריכים להנגיש את הבית, שהבית יהיה מונגש. מי אמור לספק לנו את האירוע הזה? איך זה קורה? פתאום, יש לנו פה תינוק, ילד בן שנה, גילינו, כל הבית צריך להתאים את עצמו, או מבוגר בן 88, בדיוק. מה עושים? מה עושים? פונים לרופא המשפחה, ומבקשים לקבל מרפאה בעיסוק, שעושה התאמת הבית, בבית המטופל. באמת? זה תפקיד של מרפאה בעיסוק? האישה מגיעה הביתה, מרפאה בעיסוק מגיעה הביתה, רואה את המקרה, ויודעת שני דברים, אחד, מה מתאים לאדם בביתו, ושתיים, היא גם דואגת היום, להביא את אביזרים הנכונים הביתה. מה זה, מטעם קופת חולים זה קורה? נכון, זה עבר לפני שנה, זה היה במשרד הבריאות, משרד הבריאות דאג להביא את כל האביזרים שאדם היה צריך, ממיטה מיוחדת, מנוף, כיסא גלגלים, התאמה ממש מסודר, עבר ממשרד הבריאות לקופת חולים. כשעברו המשקפיים גם לקופות החולים, ממשרד הבריאות, עדשות מגע משקפיים גם, כנראה הכל עבר לקופות החולים. הריפוי בעיסוק, המוצרים עברו לפני שנה. וואו. זה היה זה ממש חדש. ואז היא גם מביאה. המרפאה בעיסוק גם דואגת להביא לאדם, עכשיו זה לא משנה אם הוא ילד, או שהוא מבוגר. התאמת הבית זה דבר מאוד מאוד חשוב, אנחנו בסוף רוצים לשמור את האדם, בטוח בסביבתו הביתית, כי בסוף זה המקום הכי משמעותי. ופה אני רוצה להוסיף לכם נקודה מאוד חשובה, זה הרשות המקומית. כל הזמן דיברנו מדינה, עכשיו אנחנו צוללים פנימה. בסוף אדם חי בבית שלו, והבית שלו שייך לרשות המקומית. אני ממש ממש מבקשת, יש לאדם זכות לקבל ביקור בית על ידי הרווחה. לא להתבייש, היום זה לא נקרא רווחה, הם שינו את השם. יש סטיגמה של פחד ביקור רווחה. אין שום סטיגמה, אף אחד לא לוקח לכם שום דבר, אתם רק יכולים לקבל ולהרוויח.
למה זה חשוב? זה למצלמה. אחד, למה זה חשוב? ואל תגידו לא אמרו, כי אנחנו אומרים פה, לפנות ל-106, לרשות המקומית, מקום מגורכם, לבקש שיגיעו, למה אני אומרת 106? כי הרבה פעמים אומרים תתקשרו לרווחה, לא להתקשר לרווחה, לפתוח פנייה, כי כל פנייה שאתם מבקשים ב-106 היא נרשמת, ואם היא נרשמת אז היא גם מטופלת יותר מהר, ולבקש ביקור בית כתוצאה מהשינוי הרפואי שחל, ואז מגיעים אליכם הביתה, אחד לאנשים מבוגרים או לילדים, תלוי בבעיה, אפשר לקבל תעודת עיוור. תעודת עיוור בגיל השלישי, תכף נדבר, מקנה בגמלת סיעוד, ואמרנו לילדים מגיע קצבת נכות לפעמים, תלוי במצב. שזה נורא אטרקטיבי. זה עזרה בבית, שנותנת, יש 6 רמות, אני לא אכנס בדיוק מהי בגמלת סיעוד, אבל למי שזכאי זה יכול להיות, זה ב6 רמות, תלוי במצב התפקודי והרפואי, ובעצם הוא יכול לקבל מ-1,600 שקל לחודש לאזרחים ותיקים, עד 6,000, אם יש עובד זר ויש עוד מענה וסיוע, זה לגמלת סיעוד לאזרחים ותיקים. אצל ילדים יש נכות. אם האדם מגיע ל-90%, הוא מקבל נכות ושירותים מיוחדים, הוא יכול לקבל 2 דברים. אז זה מאוד מאוד שונה אצל אזרחים ותיקים, ומה שחשוב לדעת פה, לבקש מעירייה שתגיע, להוציא תעודת עיוור. תעודת עיוור מקנה הטבות. חשוב לדעת אותם, וגם לא רק זה, ברגע שהעירייה מגיעה, והיא אומרת, תקשיבו, את יודעת, יש לי מתנדב, שיכול לבוא 2 בשבוע, לעזור להורה אם זה ילד, או לבוא לאזרח ותיק ולהגיד, זה יכול להיות מדהים למשפחה שיש עוד כמה ילדים. זה יכול לבוא ולהגיד, את יודעת, מגיע לך לקבל סל בבית ספר, מגיע לך לקבל סייעת עכשיו אישית. הרבה פעמים אנחנו לא יודעים שהרשות המקומית יש לה תקציבים שהיא מקבלת עבור המשפחה. ולכן, וזה מאוד תלוי ברשות, זה מאוד תלוי בתקציבים, אבל אם יש זכאות, כדאי לכם לדעת. אנחנו קודם כל מדברים שתדעו מה מגיע ומאיזה משרד. אחר כך לדאוג איך מממשים אותו, כי המימוש הוא כבר התחלה חדשה ואחרת, אבל המימוש הוא דבר מאוד מאוד חשוב, וצריך לעשות אותו נכון. כי כשאנחנו בונים תיק רפואי מסודר, אנחנו נוכל לקבל את הזכאות. יכול להיות שזה יהיה טיפה יותר מורכב, יכול להיות שיתנו 50%, לא משנה, אבל אתם תקבלו משהו. והמשהו הזה הוא מאוד מאוד משמעותי. וואו, זה פשוט, אני חושבת, אחד החידושים של ביקור של מרפאה בעיסוק ופנייה ל-106, זה לנו, לי אישית זה מאוד חידש. אז אני כבר טוב שנפגשנו. אני חושבת שגם לך, יוליה, כי אנחנו... הרבה דברים חידשת פה. אנחנו לא נושמות, שימי לב, בדרך כלל אנחנו קוטות ויודעות הכל, נכון? כי יש מיסים שאנחנו חושבות שאנחנו יודעות הכל, אז אנחנו מדברות פינג פונג, ופה אנחנו פה לא נושמות, אנחנו נותנות לך לדבר, כי באמת הכל חדש והכל כל כך קריטי. בוודאי שגם אצל המבוגרים וגם אצל הילדים, יש לך שאלה? כי אני שאלתי שלי את, ואחר כך אני. אני קצת רוצה לסטות מהנושא, ואז נחזור לנושא. דיברנו על זה קודם בשיחה המקדימה, יש הרבה אנשים שמתביישים בלקויות ראייה שלהם, לא מדווחים על זה, נמנעים, ואז לא מקבלים גם את הזכויות הנלוות, וגם מסכנים את החיים שלהם כשהם לא מודים לסביבה. ניתן 2 מקרים, יש לנו אבא שהגיע לבדיקה עם הילד שלו, ועל הדרך שאלנו על הבדיקות הרפואיות שהאבא עבר, כי יש לו לקות איזושהי, קרטוקונוס מתקדם, שהוא התעבר לאט לאט בעין אחת, ואי אפשר כבר לטפל בה, ובעין השנייה הוא לקוי ראייה, לא מגיע אפילו לראייה של 660, והבן אדם נוהג. והוא לא מבין מה לא בסדר. זה מקרה אחד. יש עוד מקרה שפגשתי כשהייתי... דיווחנו עליו. את זה לא סיפרת לי. סיפרתי. אוקיי, יש עוד מקרה שאני פגשתי כשאני הייתי אופטומטריסטית, שאישה שיוצאת מהבית שלה, יש לה ניוון מקולרי. רטינלי, מקולרי של מבוגרים. של מרכז הראייה, שזה מה שקשור לנהיגה, בשתי עיניים, והיא פשוט אומרת לבת שלה שליפתה אותה לבדיקה, אבל אני בסך הכל נוהגת מהבית לסופר, מה הבעיה? ואסור לה לנהוג. כן. אז קודם כל, עכשיו רגע. דוגמה אישית. אז רגע, דוגמה אישית של ההורים. נכון, דוגמה אישית. כי אחד מהאתגרים הגדולים, כמו שאמרנו, זה להגיד, יש לי בעיה, ולהכיר בבעיה הזאת.
כי אנחנו מבינים גם איך האדם הזה מושפע עכשיו, אם ייקחו לו את הרישיון, ואיך זה ישפיע עליו על מהלך חייו. וזה פחד מאוד מאוד גדול, ובעצם זה לאבד את העצמאות שלנו. ואחד מהאתגרים שלנו זה באמת, אף אחד לא ידווח עליו למעט רופא. רק רופא יכול לדווח על האירוע הזה ולהגיד למשרד התחבורה שמבקשים לשלול לו את הרישיון. בזקנה אנחנו רואים את זה גם, ואנחנו רואים את הסיפור הזה שזה העצמאות. לוקחים לי את העצמאות שלי. ופה אנחנו צריכים לדעת שהמשפחה צריכה להיות מאוד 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 מסורה ומושגחת, ולדעת שגם יימצא הפתרון לעניין הזה. להגיד לאדם המבוגר, בוגר, אזרח ותיק, אל תדאג, המשפחה תמצא לזה פתרון. אנחנו יכולים לדאוג שתמיד שאתה תרצה מישהו ייקח אותך, אפשר לעשות משלוחים, אפשר יש היום המון פתרונות, אבל אחד הבעיות האתגריות זה לאבד את העצמאות, וזה קושי מאוד מאוד גדול. שנייה, לאבד עצמאות, ואצל ילדים קטנים זה אחרת, ההורים יושבים מולנו, ואומרים, אבל איך הוא יהיה עצמאי? כלומר, לרכוש עצמאות. כי הם מראש, ברגע שילד יש לו לקות ראייה, אז מראש אנחנו יודעים, אני תמיד אוהבת להגיד להם, הכל הוא יכול להיות, חוץ מטייס ולנהוג, מי יודע, עוד 20 שנה בטח לא נצטרך לנהוג, אבל זה מפיל את ההורים, במיוחד את אבות, זה מפיל אותם, והם מתחילים לפקוד באותו רגע, ואז משהו שאנחנו לא, איך בכלל מסבירים למשפחה, שזה לא סוף העולם, כי אם ילד גדל בתוך זה שהוא לא כמו כולם, ויש לו פגם שאבא מאוכזב ממנו סוג של, אותו דבר אצל מבוגרים, כי לאבד עצמאות זה תחושה שמסביב, אני עכשיו חייב להם, אני עכשיו תלוי בהם, וזה משהו שאנשים מאוד חוששים מזה. נכון, אז זה תהליך גילוי, ותהליך גילוי, בין אם זה מחלה קשה, זה סוג של מחלה קשה, בואו נגיד את האמת, זה סוג של הכרה, במחלה שגם לא הולכת להיעלם, וזה דבר מאוד מאוד קשה, אני טיפלתי עכשיו, אני מספרת בחולת סרטן, ולא רואים עליה. אחד מהדברים זה שלא רואים. וגם בראייה, אתה לא רואה, אתה רואה את האדם מבחוץ, נראה מעולה. גם דימנציה, אתה רואה את האדם, אין לו שום בעיה. יש מחלות שהן שקופות. אבל מה שהמשפחה עוברת זה תהליך גילוי, כמו כל אחד מהדברים. רק שפה אתה יודע שיש דברים שיכולים להיעלם. סרטן, אתה אומר, אין בעיה, אני אעשה טיפולים, זה ייעלם. יש דברים שלא נעלמים. וההכרה בהם, אחד, וזה בסדר גמור שהמשפחה מקבלת את זה, ויש לה יכולת של התמודדות, והיא מתחילה תהליך של קבלת המקרה, וגם פה, גם אם הוא לא יהיה, להגיד לאדם שהוא לא ינהג בעתיד, אנחנו כבר יודעים שיש מכוניות שנוהגות לבד, הכל בסדר, הוא ידע להיות עצמאי, כי להיות עצמאי זה לא בהכרח לנהוג. יש תמיכה למשפחות? אז זה מה שאמרתי, בסל שיקום של עמותת מגדל אור, יש להם סל שיקום שמאוד מאוד עוזר להניע את המשפחה לפעולה. וואו, זה חשוב. וזה דבר מאוד חשוב, כי זו תמיכה גם רגשית, להגיד רגע, הכל בסדר, לא קרה שום דבר, האדם יהיה עצמאי, כי כשאת אומרת למשפחה, הוא יהיה עצמאי. כי כשאתה אומר לאדם, יש בעיה, אני מספרת לכם על החולת סרטן, כי זה מקרה, כי לא רואים. ואז אמרתי לה, את יודעת, היא אמרה לי שאין לה פנסיה, אמרתי לה, אנחנו חייבות לעשות משהו ביחד, ובניתי לה תיק רפואי, שכל רופא שהיא הלכה אליו, אמר, לא יגיע לך, לא רואים את הסרטן. אתם מבינים את המודעות? לא רואים את זה. ובנינו תיק רפואי, והיא קיבלה עכשיו, מחברת ביטוח, 600,000 שקל, כי הכירו בה לפני שנתיים. ואם דיברתי איתכם על גמלת סיעוד, שזה מרמה 1 עד רמה 6, היא קיבלה רמה 6 מיד, גם כשלא רואים את המחלה. כי יש דברים שהוא נראה נייד, האדם נראה עצמאי. בראייה זה קורה כל הזמן. נכון, כי זה מחלות שקופות, ויש לא מעט מחלות שקופות. וגם צריך תמיד לבוא ולהגיד במילה טובה, הוא בריא בגוף שלו, הוא בריא בנפש שלו, הוא יסתדר והוא יהיה עצמאי. זה דבר מאוד חשוב לחזק את המשפחה, כי בעצם אתה אומר איך הילד שלי יש לו איזושהי בעיה, יש לו איזושהי לקות, וזה נקודה מאוד מאוד משמעותית, שקשה תמיד רגע הגילוי, הוא לא פשוט בשום סיטואציה.
ויתרה מזאת זה לא הולך להיעלם. וזה כמו אצל סבתא וסבא, זה ההורים מבוגרים שפתאום הם נהיים כמו ילדים, תלויים מאוד. נכון. וצריכים עזרה, וגם מכחישים, וכמו שיוליה מספרת, המקרים שהיא סיפרה, זה מיליון מקרים שפגשנו, שמכחישים, גם מכחישים את הבעיות של הילדים. יש לנו את המשפחות האלה, יש לנו משפחה ספציפית, ששני ילדים עם בעיה מוכרת, שקל, דווקא מאוד קל לקבל עליה את הכל, רבקנות, והם שנים לא מסכימים לפנות לעזרה. ילדים מחוננים, מדהימים, חכמים, עם ראייה מאוד לקויה, זה ילדים חסרי ישע, נכון? כי ההורים יחליטו. ההורים מחליטים, נכון. וההורים מחליטים לא לפנות לעזרה, וקשה להם. אגב, אצל אחד מהם סבתא התערבה, סבתא באה, הביאה את נכדה לבדיקה, ואמרה, אני שיחקתי בשבת איתה משחקים, ואני ראיתי איך היא מתקשה. אוקיי? טוב לשחק עם ילדים משחקים. אנחנו בעד, כי זה מקשר גם את הקשר הרב דורי, אז אנחנו כבר בעד. ואז היא אמרה, היא הכריחה את ההורים להגיע, ולהתחיל לטפל, כי גם המשקפיים שנתנו, שזה בבעיה ספציפית הזאת לא באמת עוזר, אבל מגדיל, תורם, גם זה הם לא עשו. זה כאלה. אז פה, האם בכלל אנחנו אמורים לפנות למישהו? איך להשפיע על ההורים האלה? השאלה שלך זה כשההורים מכחישים את הבעיה הרפואית, האם אנחנו אמורים להתערב, ואיך אנחנו יכולים להתערב? מבלי לפגוע כמובן, כי אנחנו רוצים פה כן שיתוף פעולה. מעולה. אז אחד לבוא ולהגיד להם, תקשיבו, כדאי לכם, יש שם המון ערוצי סיוע. כדאי לכם מאוד לבדוק. תראו, היום אנשים במערכת המקוונת מאוד מאוד רוצים, וכשאנשים יודעים שהזכויות שלהם מביאות להם כסף, אז זה משנה את התמונה. לא שאני זקוק לעזרה, שהזכויות עכשיו יביאו כסף. הכסף הזה הוא לטובת הילד. אם עכשיו אני צריך מורה פרטית במתמטיקה לשבת איתה, אז למה לא? זה הטבות שמגיעות לו, גם כתוצאה מהזה, וגם כתוצאה מהנכות שיש, ולא רק מהנכות, זה פשוט השפעה על מהלך חייו העתידיים, כדי שהילד יוכל להפוך להיות עצמאי. ופה אני רוצה להגיד מה התפקיד של סבא וסבתא. אני קוראת לזה, יש לי הרצאה שנקראת מסע נס. נכדים, נס זה בעצם נכדים וסבים. וסבתות, כן, כמובן. מסע נס. מסע נס. עכשיו, למה הנס הזה? כי בעצם יש בפרשת דברים בתורה, יש פסוק מאוד מאוד יפה, שההבדל בין הורה לבין ילד. הורה מגיד לילדים שלו. סבא וסבתא אומר, יש סקניך ויאמרו לך. למה סקניך יאמרו לך? כי לאדם מבוגר יש רכות בדיבור. הוא לא מגיד, הוא לא כמו אבא ואמא. ופה אני רוצה להגיד על התפקיד החשוב של סבא וסבתא. כשאתם מאתרים את אחד מהנכדים או הנכדות, אתם מרגישים בגוף שיש איזשהו שינוי, אז אחד לבוא ולהגיד, בואו, אני יודע לפתור את זה, בואו נאתר את זה, בואו נראה עם מה אנחנו מתמודדים. זה דבר אחד. הדבר השני זה להשתמש במילים טובות. אנחנו פה בעיניים, כמה חשוב עין טובה. זה ממש ברכה טובה. באמת, אני ודינה מכירות הרבה זמן, תמיד בירכתי אותה בעין טובה ובחמסה, ובאמת שידעו שיש משהו באמירה הטובה. במילים טובות יש משהו שמאוד מאוד מרגיע, וכמה זה חשוב, אני כבר לא יודעת בשביל מה הפודקאסט, בשביל 106 או בשביל זה, אולי זה הכי חשוב. אז הרכות הזאת, שסבא וסבתא יגידו לנכד שלו, אנחנו מאמינים בך, אנחנו אוהבים אותך, אתה תצליח, אתה כזה כישרוני, יש לכם תפקיד מאוד מאוד חשוב באיתור הזה, ובסיוע ובמילים הטובות, כדי שהנכד יתמלא ממכם, יש לכם הרבה שנות ניסיון, והרבה מה לתת, ועם זה אתם הולכים ללכת עם האינטואיציות שלכם. זה דבר מאוד מאוד חשוב, וזה התפקיד שלכם. התפקיד שלכם, כי ההורים באמת, כמו שאמרנו, רגע הגילוי הוא לא פשוט. והתפקיד שלכם כסבא וסבתא, לתמוך ולהגיד זה יהיה בסדר. זה יהיה בסדר, אנחנו יודעים שהוא יתגבר על הכל, והוא יצליח. כשאנחנו יודעים שהאדם יהיה עצמאי בעתיד, ושהוא יצליח, כי לקות ראייה, בטח ראייה, לא רואים, דיברנו על מחלות שקופות, עדיין יש משהו באמירה שלכם שאתם אומרים ברכות.
יפה מאוד. שוב. עכשיו נעבור לנושא, איך מממשים את הזכויות האלה? מעולה. האם צריך עורך דין? האם ביטוח לאומי מספיק? מה עושים? אני פה אפרט שנייה, מה שיוליה מתכוונת גם להגיד, כי יש לנו קטע עם הילדים, כי יש קריטריונים מאוד מאוד ברורים לקבלת תעודת עיוור, וילדים קטנטנים, לפעמים שאנחנו מגלים בעיה בגיל 2, הם לא יכולים לעמוד בקריטריונים, כי אפשר לבדוק אותם כמבוגרים, ואז באופן אוטומטי, הם נשללים. הם נשללים. אז פה דיברנו גם לפני, אנחנו ננסה לעשות איזושהי פנייה מסודרת לביטוח לאומי, אני אשמח לעזור בזה, כי אני חושבת שזה שינוי מדיניות, והיום המדינה מאוד פתוחה לשינוי מדיניות, יש את הרופא הראשי של ביטוח לאומי, רופאה עכשיו, אפשר לפנות אליה, ולהגיד לה מה מהות הבעיה, דינה מאוד שליחת מצווה, אני יודעת את זה, מאוד חשוב לה לשנות מדיניות, ועכשיו שידענו לאתר את זה ולהגיד, תקשיבו, הילדים מגיל שנה עד 2, אנחנו לא יכולים לאתר את זה בגלל שהם לא משתפים פעולה, אז אנחנו יכולים לאתר את זה, ולהגיד איפה הבעיה. וזה אנחנו, הלוואי ונצליח, אנחנו בתפילה שאנחנו נהיה פה שליחי מצווה, לפתוח את זה לעוד זה, אפילו שיכירו בהם לתקופת זמן קצרה. זהו, כי יש לנו כמה ילדים שאנחנו יודעים מההורים, שעד גיל 3, באופן חד וחלק, נאמר להם, אין מה לעשות, תתמודדו, רק מגיל 3 יש את האופציה כבר לעזור. עד גיל 3, זה גיל מאוד קריטי, אז אם ילד נולד למשפחה נכונה, נגיד ככה, שההורים, כולם משפחות נכונות, כן, אבל אלה שבאמת ישבו ויעשו, ויש כאלה שלא יעשו, ויש פער מאוד גדול, אנחנו רואים את זה, אני ישר זוכרת. אנחנו רואים פערים ענקיים, יש לנו דוגמאות, יש לנו ילד שהתפספס במערכת של הבית חולים לגילוי של קטרקט, דויני, ילד עם קטרקט? ילד שנולד, תינוק שנולד עם קטרקט, האמא מספרת שאמרו לה בבית חולים שיש איזושהי בעיה, תלכי לרופא בקהילה. ושם התפספס המהלך. הילד שמיני משפחה חרדית, שהיא לקח לה זמן עד שהגיעה, היא לא הייתה בלחץ. תקשיבו קטע, הרופא אמר, הוא עדיין קטן, תחכי, היא חיכתה, והתחיל לו ניסטגמוס, התחיל ריצוד, כשהעיניים לא רואות הרבה זמן, מתחיל גם ריצוד בנוסף לחול, ואז כשהיא כבר רואים, יש בעיה רפואית, הלכו עוד פעם לרופא אחר, סוף סוף המאמה, יש לו קטרקט דויני. הזמן הקריטי עד גיל 3 חודשים לטפל בזה, הוציאו את הקטרקט, עשו את הניתוח, שיקום של הביפוקל והכל, והוא לא מגיע לראייה טובה כבר, הוא לקוי ראייה, נקודה. אבל איפה הוא נמצא? באיזה בית ספר? כיתה רגילה. אמא לא מבינה שהוא לקוי ראייה. לא, הוא נמצא בכיתה רגילה, כי הוא יכול להיות בכיתה רגילה, אבל ילד הזה ספציפי נמצא גם בלי סיוע לכיתה, כי הוא צריך את הסיוע. ומגיע לו. מגיע לו. ממש מגיע לו. הוא סופר חכם, הוא ילד מאוד מבריק, הוא ילד סופר מסתדר, כן, בא לך לבכות גם לנו, אנחנו תמיד בוכות בכל המקרה. והאמא באה אלינו, למרות שבמעקב מסודר בבית חולים הספציפי שעשו לו את הניתוח, היא באה אלינו, כי אני רוצה שסוף סוף ידברו איתי. אני רוצה זכויות, אני רוצה לדעת מה מגיע לי, כי בבית חולים מטפלים בבעיה רפואית, אבל מעבר לזה, לא מפנים אותה הלאה. אז כמובן, כרגיל, בדרך הרגילה שאני מכירה, אני הרמתי טלפון למישהי, ולמישהי הרימה טלפון למישהי השנייה, והוא קיבל את מה שסך הכל מזמן כבר מגיע לו, אז שהוא התפספס. זה אחד הנושאים הכואבים מאוד מאוד. אבל מעבר אם ההורים, הם גם לא יודעים שצריך, יש כאלה שידרשו, ויש כאלה שיחפרו. נכון, ויש כאלה שלא יבקשו. נכון. אז קודם כל, אני רוצה לספר לכם שהיום הקמתי קהילה שנקראת קהילת זהב לחיים, שזה גם לבני משפחה מטפלים, כי גם יש פה הורים שיש להם הורים מבוגרים, ויש פה גם הורים יש פה הרבה. ביניים, נכון? לכולם, בדיוק, גם וגם, בדיוק. אז אנחנו פה לכולם. וכל שבוע אני שולחת איזושהי זכות שמגיעה, גם אם זה אבל זה לאזרחים ותיקים, ופה מאוד מאוד חשוב לי להגיד, לא חייבים עורך דין, צריך איש מקצוע, אני היום מייצגת ועוזרת לאנשים לקבל את הזכויות שלהם, נכון שלא טיפלתי עד היום בילדים, אני מודה, אבל בכל הסיוע הזה שאנחנו ננסה לעשות איזשהו מהלך מול ביטוח לאומי, להכיר בילדים מ-0 עד 3, כי זה עכשיו משימה לאומית, וזה השליחות שלנו. אז אם בזה נצליח, זה כבר יהיה מעולה, ואם מישהו באמת היה רוצה לקבל איזשהו מידע נוסף, אני בשמחה, אני יכולה לתת את הטלפון, אתם מוזמנים לפנות. אז בעצם כשאנחנו בעצם מגלים כזה
תינוק, ילד, מגיל 0 עד 3, יש לו בעיה רפואית. כרגע אנחנו צריכות לשנות את המדיניות, מ-0 עד 3. אוקיי. אבל לקבל את המכלול, כי כרגע המדיניות לא מאפשרת, כי אי אפשר לאתר. אבל בזקנה כן מאתרים. אבל אצל ילדים עדיין לא. זה תינוקות, זה לא ילד אפילו, זה תינוק. כן. ובגלל שאנחנו לא יכולים לאתר, שם יש בעיה. אבל אנחנו נעשה על זה מהלך, ואני בשמחה אשמח מאוד לתת גם את הטלפון. יש לי עוד רעיון. בשמחה? אזרחים ותיקים, כי אני אשכח. אני חושבת שמה שאת יודעת, המידע הזה, כי אני ממוקדת עכשיו על AMD, Age-Related Macular Degeneration, שאת מכירה, ניוון רטינלי, יש לאבא שלי, שגם כן, אחד מאלה שבת רופאת עיניים, התחמק מכל הבדיקות, והתעלם, ובכוח, שם עושים הכל, מביאים בכוח, מסבירים בכוח, ומספר סיפור, שגם כשהוא גר בנימירוב באוקראינה, הוא לא ראה טוב בעין, ובנימירוב לא היו כאלה בעיות. אף אחד אצלנו לא יתעבר, למה פתאום כולם פה לא רואים טוב? וואו. אוקיי, יש גם את זה, ששם אצלנו הכל היה בסדר, ופה אצלכם הכל גרוע. אוקיי? אז איתרת לו עכשיו. איתרנו, כן, זה משהו אחר, אבל רופאי עיניים שמאבחנים את המבוגרים, ומלווים אותם מבחינה רפואית מצוין, מעבר לזה לא יודעים הלאה. נכון, הם גם לא אומרים על תעודת עיוור, לא, הם לא אומרים למי ללכת, אז אולי זה משהו שצריך לעשות. הלוואי, הלוואי ונצליח, כי בסוף, נכון, אחד זה בסוף כל רופא מטופל במרפאה דרך קופת חולים, יש לו זמן מאוד מאוד מוגבל בשביל לדבר עם הבן אדם, וזה מאוד מאוד אישי, והרבה פעמים זה צ'יק צ'ק ואין שום דבר. אז אין המשך טיפול, בואי נגיד את זה. כי בסוף האדם רואה אותו, אומר לו, הנה, איתרתי, תקבל תרופה, נגמר האירוע שלי. לי אין אחריות ברצף הטיפול. גם כשאדם משתחרר מבית חולים, אין רצף טיפול. בגלל זה התחלנו וסיפרנו גם על יחידות סגולה, שהיחידות סגולה תחפשו אותם בבתי חולים, גם את זכויות שוות זהב, הן מתורגמות לרוסית, ערבית, עברית ואנגלית, תחפשו, תראו, זה דברים שמאוד מאוד חשובים לטובת איכות חייכם, ובעצם הרופא, התפקיד שלו זה לאתר ולרפא. התפקיד שלו לא לעשות רצף. אני מאוד מאוד מסכימה שהדבר הכי נכון זה להקים בקופות חולים נציגים של מתנדבים שיגידו, רגע, איתרנו אירוע, בוא נטפל בו. איך אתה יכול לטפל בו? וזה השגרירי בריאות שאני מאוד מאוד רוצה להקים עכשיו ברשויות, כי בסוף כשאדם יודע לאן לפנות ולמי לפנות, כי הרופא יש לו זמן מוגבל. אבל כן, צוותים רפואיים יכולים מאוד לסייע. מאוד יכולים לסייע. גם כשעבדנו בקופות החולים וראינו ביום 1,000,000 ילדים, ידענו לעצור ולהגיד במקרים, כי רוב המרפאה של רופא, היא לא רפואה מאוד קיצונית, זה סטנדרט ופעם בשבוע קורה איזשהו מקרה יוצא מן הכלל, זה לא כל יום, אוקיי? נכון. אז למקרה יוצא מן הכלל, לרופא מטפל צריכים להיות כלים. אני מאוד מסכימה. ולכן אולי כן כדאי לעשות איזושהי הדרכה לצוותים המטפלים בכל תחום. בשמחה. בתחום רפואת עיניים אני כבר יודעת איך לעשות את זה, אנחנו פשוט נארגן איזושהי הרצאה לרופאים שמטפלים במבוגרים. ממש בשמחה. זה משפט אחד להגיד, תפנו אפילו אפשר לעשות פלייר, תפנו 1, 2, 3. תגידו למשפחות לפנות, לעודד את המשפחות, יש לכם זכויות. הזכויות האלה שוות כסף. אז לא אומרים, אז את זה לא אומרים, לא אומרים במרפאות אשתית. הלוואי, כל שיתוף פעולה, את יודעת שאני יותר מאשמח. כמה משימות יש לנו, הרבה. גם עד גיל 3 לטפל, מגיל 90 לטפל, ובאמצע גם כן אנשים צריכים להיות מטופלים, בכל זאת. באמצע, נכון. באמצע, איפשהו. שנזכה לפה ושנזכה לפה. ואני מבקשת, בתור הורים, סבים וסבתות, בבקשה, תשימו לב, אם אתם לא רואים טוב, אם יש לכם בעיית ראייה, לכו לאופטומטריסט, לכו לרופא עיניים, תבדקו את עצמכם בבקשה. אגב, שנייה, תעשי בזה סדר. קודם כל, לכו לו, יש שאלה, זו שאלה מצוינת ששואלים. כן. לכו לאופטומטריסט, לבדוק חדות הראייה, במידה ואופטומטריסט מרגיש שהוא לא יכול לעזור, הוא מפנה הלאה, אופטומטריסט טוב, מפנה הלאה, אוקיי? כי שואלים, למי ללכת קודם? לרופא, לאופטומטריסט יותר קל להגיע, במקביל אפשר לקבוע תור כבר לרופא, עד שתור יגיע, אתם כבר תבקרו אצל אופטומטריסט, ככה, זה הסדר, חשוב, בסדר? גם זה. ואני רוצה להוסיף משהו מאוד חשוב, כי דיברת על תור לרופא.
אז תור לרופא, שתדעו לכם שלמי שיש את הביטוח המושלם, השני, זה נקרא שב"ן, שירות בריאות נוסף, מגיע לו לקבל בין 3 ל-4 ייעוצים בשנה של רופא מומחה. כל רופא מומחה. אתם רושמים באינטרנט, רופאים מומחים, למשל, כללית, מושלם, אנחנו מחפשים רופא עיניים, אתם משלמים השתתפות עצמית של בין 250 שקל, ויש לכם תור תוך שבוע. או ביטוח פרטי, שגם מחזיר. או ביטוח פרטי, נכון, שלא לכולם יש, אבל למי שיש ביטוח בריאות פרטי, להשתמש בו ולעבוד איתו, זה דבר מאוד משמעותי. ויוליה, כמו שאמרנו, יש את האזרחים הוותיקים שצריכים לבדוק על עצמם, ולהיות מודל לחיקוי. כשאתם תגידו, הנה, אני הלכתי לבדוק את הראייה, גם אתה, הנכד, צריך ללכת לבדוק ראייה אחת לשנה, זה דוגמה אישית, אתם מודל לחיקוי. יש הרבה מה ללמוד מכם, אנחנו מאוד מאמינים בכם, ומאמינים בידע שלכם ובאינטואיציות, ותלכו עם זה. אז גם אתם תיבדקו, וגם הנכד, ואפשר לעשות את זה גם ביחד ולאכול גלידה. אוי, זה אטרקציה, אבל לא אצלנו, אנחנו עד גיל 12. בסוף, רגע לפני התודה ולפני הסיום, אולי תפתחי עוד מרפאה. אנחנו נצרף לינקים שאת תשלחי לנו, לאתר שלנו, ליוטיוב שלנו, ואיפה שזה יהיה, תקשיבו, תפיצו למי שצריך את זה בבקשה, כי אנחנו פה מנגישות ידע חינם לכולם. ותפנו, יש למי לפנות. יש למי לפנות. יופי, זה הכי חשוב. תודה רבה. המילה האחרונה, המילה בריאות, אנחנו רוצים לברך אתכם בבריאות הגוף, הנפש והנשמה. הרמב"ם לקח את המילה בריאות, והראשי תיבות שלה זה בולם רוגזו, ימית אוכלו, וירבה תנועתו. אז שנהיה בבריאות הגוף, הנפש והנשמה. תודה רבה. וברווחה אישית. כל אחד צריך את זוהר הפעם בשבוע. תודה רבה. תודה רבה.